שלום, זהו סרטון ההדרכה להתקנת הדק המלא של בולדק. אנחנו מזכירים שהתמונות ותיאור שלבי העבודה הם להמחשה בלבד, ואתם מוזמנים לפנות אלינו לתמיכה המקצועית שלנו בכל שאלה בטלפון או במייל. לפני ההתקנה אנחנו מכינים את המקדחה, את המחברים שקיבלנו יחד עם קורות הבולדק, את המסור וכמובן סנטימטר. השלב הראשון, הנחת מרישי הבסיס במרחקים של 30 עד 50 סנטימטר זה מזה, על פי השימוש. בשלב השני אנחנו מניחים את פרופיל הבולדק הראשון במקביל לקורת התשתית הראשונה וקודחים מלמעלה חור בשקע שמוכן בקורת הבולדק. יש לנקות את פרופיל בולדק לפני ההברגה. את הבורג הראשון מבריגים דרך הקדח שיצרנו לתוך קורת התשתית. חשוב לשים לב שראש הבורג לא יבלוט מעל פני השטח. הברגת הבורג מלמעלה מתאימה במיוחד כאשר הדק צמוד לקיר ואין אפשרות לקידוח צד. האפשרות השנייה היא קידוח צד ב-45 מעלות. במקרה הזה יש להניח את פרופיל בולדק הראשון במקביל לקורת התשתית הראשונה, כמו קודם, אבל הפעם קודחים את הקדח מהצד של הקורה בזווית של 45 מעלות דרך החריץ הצידי של הפרופיל. לאחר שקדחנו את החור בזווית של 45 מעלות, מכניסים את הבורג לחור שיצרנו, ומבריגים את הבורג לתוך החור עד שהוא נתפס בקורה. בסיום ההברגה הבורג נכנס פנימה ולא רואים דבר מעל פני הדק. זאת אומרת, אין לנו שום בליטה שיכולה לגרום לתקלות. האפשרות של הברגת צד מתאימה במיוחד כאשר הדק אינו צמוד לקיר ויש מספיק מקום לקידוח צד. האפשרות של קידוח צד, במקרה שאין קיר, עדיפה על פני האפשרות של קידוח עילי. בהמשך אנחנו מניחים את המחבר הנסתר בחריץ בצד השני של קורת בולדק, ומבריגים דרך המחבר הנסתר לתוך הקונסטרוקציה. בשלב הזה אין להדק את הבורג עד סופו. מניחים את קורת הבולדק השנייה, מצמידים אותה אל המחברים שחיברנו בשלב הקודם, וחוזרים שוב על פעולת הכנסת המחברים בצד הפתוח של קורת הבולדק שהכנסנו עכשיו. מבריגים את הבורג פנימה, מניחים באותו אופן את קורת בולדק השלישית, חוזרים, מהדקים את הבורגים בין הקורה הראשונה לשנייה ובין השנייה לשלישית, ועכשיו פונים לתוספת הקורות הרביעית, החמישית וכן הלאה עד הסוף. הפאנל הצידי שנותן בעצם את הגימור היפה של הדק בצד של המדרגה או של קצה המשטח. כדי ליצור את הפאנל הצידי יש לקדוח בפאנל הצד לפני הצמדתו לדק בעזרת בורג או קדח בורג של המקדחה שלנו. מומלץ לקדוח חור פלוס שקען כדי שהבורג לא יבלוט החוצה. יש להבריג את פאנל הצד ישירות אל קורת התשתית, וכך נראה פאנל הצד כאשר הוא מורכב, והדק כולו. ועכשיו אפשר להזמין את האורחים, להדליק את המנגל. בולדק, יופי של דק בלי לתחזק.